אני חושב שהם הגיעו שלו מחיאות כפיים, כל הכבוד! אז בואי תחזיקי את החניקים. תחזיקי את הדבר ככה, יופי, האמצע, האמצע, בואו. ואחת, שתיים, שלוש! קשה, את יודעת מה עם שלוש שקשה? תעשי את זה עם שתיים אולי, רגע, מה זה ארבע? מה פתאום ארבע? ארבע זה יותר מדי. רגע, את מסתדרת, את מפרידה, את חברת, מה קורה פה? לא, רגע, אני פה קשר גדול. מה זה? וואו. בוא נראה איזה צורה, אם אפשר לפתוח את זה, וואו. וואו, זה מגיע פה בכבל, זה גדול. את מסתדרת? לא הולך. אתם נרדוף מה בו, יש לי רעיון נהדר. עומר, כבר שתה כוס מים, בסדר? בוא נעשה ככה, ניקח את כל הגבעות. כאן אליי, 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 את כל הגבעות, אליי. ואנחנו ננסה לחבר את כל הטבעות וטבעת אחת, אז בואי תעמדי לידי, זה ממש ממש קשה, ביחד איתי. בסדר? נחזיק את הטבעות ככה, יד אחת שלך תחזיק פה, פה, יד שנייה למטה, ולנער שלוש, ארבע, לנער חזק, חזק, חזק. לא, תראו מה עשיתם. כל הטבעות על טבעת אחת, כולם מחיאות כפיים!